שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בציונים, במקרה הפרטי של מדרגות הערכה. נוסיף מדרגת הערכה ונראה כיצד היא משובצת בקורס בפעילות כלשהי. אני מקליק על ציונים בתוך תפריט הניהול ובוחר תצוגה של מדרגות הערכה. קיימות כאן שתי רשומות, מדרגות הערכה אישיות שיצרתי עבור קורס זה, פרטיות שלי, ומדרגות הערכה מערכתיות אשר זמינות לי מקורסים אחרים או ממנהל המערכת. אני בוחר להוסיף מדרגת הערכה חדשה, נקרא לה איכות הכתיבה. אני מקליק על סולם תקני שאמור להיות מתורגם אולי קצת אחרת. זה אומר שאני משתף את המדרגה הזאת שאני כרגע יוצר עם מורים ומרצים בקורסים אחרים. ומדרגת הערכה, שימו לב, מהערך הנמוך ביותר לערך הגבוה. הערך הנמוך למעשה יקבל את הספרה 0, וכל ערך נוסף יגדל בערך. איכות הכתיבה נמוכה, סבירה, טובה, מרשימה, מעולה. אשר תורגם ל-0, 1, 2, 3 ו-4. כאן ניתן לכתוב תיאור קצר של מדרגת הערכה, שיקולים, הסברים, הפניות לסימוכים באינטרנט או מקומות אחרים. אני משאיר, אני למעשה רק העתיק אפילו. זו המדרגה. שמירת שינויים. כך הוספנו למעשה מדרגת הערכה חדשה לקורס. מדרגת הערכה זו זמינה לנו במקום ציון, במקומות בהם, בפעילויות בהן, ניתן להוסיף ציון לפעילות. שימו לב, המדרגה שהוספתי מופיעה, והסקאלה, אפשרויות, אני רואה שהיא כרגע לא נמצאת בשימוש, ניתן עדיין לערוך אותה. שימו לב, מדרגות שכן נמצאות בשימוש כבר לא ניתן לערוך אותן, כדי שלא תיווצר טעות אם נשנה את הסקאלה, את המדרגה עצמה. כך הגדרנו מדרגה. כעת אני עובר למצב של מדדי הערכה. ניתן להוסיף מדד הערכה באופן סוחף לכל הפעילויות בקורס. רמת כתיבה בפעילות. רמת כתיבה, ולהשתמש במדד הזה במדרגת הערכה שהכנתי מבעוד מועד, הערכה מילולית למשל. שוב קליק לסמל הזה יהפוך את המדד הערכה למדד מערכתי אשר יזמין למורים ומרצים שונים במערכת. כאן ניתן לתאר את המאפיינים והשיקולים או הסימוכים למדד הערכה זה. לבסוף, שמירת שינויים. נוצר מדד הערכה חדש. כעת אני חוזר לקורס. בוחר
פעילות כלשהי. למשל, שאלון. נראה שכבר ענינו על השאלון, אני אעבור אולי לפעילות אחרת. מטלה ומצב עדכון. עריכת הגדרות המטלה. לא רואה שם שזה מופיע. עברתי בחזרה למדדי הערכה. שכחתי לציין שיש להוסיף את המדד שזה רגע יצרנו כדי שיהיה זמין בקורס על ידי בחירה והוספה. רק כעת הוא יוכל להופיע בפעולות השונות בקורס. אני חוזר לקורס. חוזר למטלה כלשהי. עובר למצב עדכון. וכעת ניתן לראות שלפעילות נוסף מדד הערכה חדש. זה שם המדד. ואני כעת בוחר להשתמש בו. מרגע זה, בנוסף לציון הרגיל של המטלה, של הפעילות, יהיה עליי להזין ציון נוסף, רמת הכתיבה בפעילות. שימו לב גם שעבור רמת הכתיבה בפעילות, בחרנו מדרגת הערכה. למדד הערכה קיימת מדרגת הערכה. שמירת שינויים. אם אני עובר לגיליון הציונים של הפעילות, ניתן לראות שמעבר לציון הרגיל, כעת ניתן לקבוע איזשהו מדד הערכה על פי רמת הכתיבה בפעילות שהיא מדרגת הערכה. אני חוזר לקורס עצמו. ולגיליון הציונים. שימו לב שעבור הפעילות, זו הפעילות ואלו הציונים הרגילים של הפעילות, נוספה עמודה חדשה שהיא רמת הכתיבה על פי מדד הערכה שקבעתי. כך מוסיפים מדרגת הערכה לקורס ומדד הערכה חדש על פי מדרגת הערכה שהזנו. בברכה ובהצלחה.